Shalom, ani bet. Vat hi ir gdola. Vshem ha'ir tzor. Tzor. Aye ha'ir? Aye tzor? Tzor balvanun. Tzor balvanun al sifat hayam hagadol. Tzor balvanun al sifat hayam hagadol. Mi melech tzor? Huram shmo. Huram. Huram haya melech tzor. Shlomo haya melech Birushalayim. Vahuram haya melech tzor. Vayomer huram. Baruch Yahweh Elohe Yisrael. Asher asa et hashamayim ve'et ha'aretz. Asher natan le'David ha'melech ben ha'cham. Asher yivne bayit le'yahweh. Vayomer huram. Baruch Yahweh Elohe Yisrael אשר עשה את השמיים ואת הארץ, אשר נתן לדוד המלך בן חכם, אשר יבנה בית ליהוה. ויאמר חורם, ברוך יהוה אלוהי ישראל אשר עשה את השמיים ואת הארץ. אשר נתן לדוד המלך בן חכם, אשר יבנה בית ליהוה. גדול אדוננו ורב כוח. גדול אדוננו ורב כוח. רב כוח. גדול אדוננו ורב כוח. כוחו, כוח יהוה, כוח אדוננו, רב. כוחו רב. האישה יפת מראה, מראה היפה, היא יפת מראה. אדוננו רב כוח, כוחו רב, הוא רב כוח. גדול אדוננו ורב כוח. חנה ואלקנה. ותהי אישה ושמה חנה. ולחנה אין ילדים. אין לה ילדים. ויאמר לה אלקנה אישה, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים? הטובים עשרה בנים מאלקנה אישה? הטוב אלקנה אישה מעשרה בנים? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים? הלא אנוכי טוב לך
מעשרה בנים? ויאמר לך אלקנה אישה, הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים? האדם ואשתו. ויר האדם ראה, ויר האדם את האישה, ויאמר, זאת בשר מבשרי. ויקרא האדם, האדם קרא, ויקרא, ויקרא האדם שם אשתו חווה. ויקרא האדם שם אשתו חווה. כי היא הייתה אם כל חי. היא הייתה אם כל חי. ויקרא האדם שם אשתו חווה, כי היא הייתה אם כל חי. ויקרא האדם שם אשתו חווה, כי היא הייתה אם כל חי. יוסף ואחיו. אחי יוסף הלכו אל ארץ מצרים, ויבואו לפני יוסף. אחי יוסף הלכו אל ארץ מצרים, ויבואו לפני יוסף. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף. העוד אבי חי? העוד אבי חי? ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף. העוד אבי חי? המת אבי? אם חי. מת או חי? המת אבי אם חי. העוד אבי חי? העוד חי אביו? העוד חי יעקב אבי יוסף? עודנו חי. לא מת. עודנו חי. יעקב עוד חי. ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף אחיכם. העוד אבי חי? שלום.